אני לא נרדם טוב בלי שאני רואה בתים קורסים בעזה. מה אני אעשה? עוד בתים, עוד מגדלים, שלא יהיה להם לאן לחזור. אז אנחנו צריכים שיקרה האסון הזה כדי להבין שהפלסטינים זאת קבוצה מיותרת, כדי להבין שיכול להיות שמה שהם צריכים זה נכבה 2. אתה רואה אזרחים לפתוח באש, לפתוח, בוודאי, הם לא אזרחים. אני חושב שבפעם הראשונה כשאנחנו רואים את התמונות של ההפצצות, של הבניינים ושל הגופות מעזה, בפעם הראשונה אני לפחות אומר, who cares, זה לא מספיק, זה לא מעניין, זה צריך להיות הרבה יותר חזק. שבעזרת השם עזה תהיה הריביירה של המזרח התיכון. כתבה בעיתון הארץ שאנחנו מציתים בתים בעזה? כן. זה נכון אגב? נהדר, מצוין. הוא אמר את זה כאילו זה משהו רע. זה מאוד פשוט, לקחת מטוסי ריסוס, למלא אותם בדלק, לרסס מעל כל עזה, ולהגיד להם, אם אתם תוך שעה לא מוציאים את החטופים, כל עזה עולה בלהבות. אני לא מרחם על העזתים האלה. אני לא חושב שיש מישהו במדינת ישראל, בארץ ישראל, שצריך לרחם על העזתים האלה. לא על מבוגרים, לא על קשישים, לא על צעירים ולא על ילדים. מבחינתי שירעבו למוות, מה אכפת לי מהם? למה צריכים שיהיה לנו אכפת? יודעים שיש הליך משפטי שמתנהל בהאג, ושירים של חיילים שישרף לכם הכפר, זה לא בדיוק עוזר לנו במאמץ הבינלאומי. זה שאנחנו יהודים לא עוזר לנו במאמץ הבינלאומי. עוקב אחרי החדשות, אנחנו שורפים להם את הכפר. זה טוב שאנחנו שורפים להם את הכפר. ואני אגיד את זה בכל מקום. לא רק אני אומר את זה, דרך אגב, גם כל החיילים חושבים כמוני, כמו שאמר ידידי היקר, אנחנו לא שורפים את הכפר, אנחנו מוחקים להם את הכפר וצריכים לשרוף להם את הכפר. יש שם לא רק לוחמים, יש שם עיתונאים עם מצלמות שמכוונות לצד שלנו, בעיניי אגב הם מטרה לגיטימית וצריך להוריד אותם. אף אחד לא מתקרב עם מצלמה לגבול שלנו. זה היה צריך להיות החוק, זה אזור מלחמה, אתה בוחר להיכנס לשם, דמך בראשך. צריך לדכא את הרצונות האלה של הפלסטינים, כן, לדכא את הרצון שלהם למדינה, לדכא את הרצון שלהם ללאומיות, לדכא את הרצון שלהם לשחרור, לדכא את זה, כן, זאת...